הלך מען ידי אכלו אבאתנה בארד מצרים, זה לחם העוני שאכלו אבותינו בארץ מצרים. ואז אומרים, כל דכפין ייתי ויכול, כל דצריך ייתי ויפסח. מה פירוש כל דכפין? אני חשבתי שזה מה שיגידו, אבל זה לא נכון. כל אחד זה גם לא נכון. גם לא נכון. כל דכפין, כפין בארמית זה רעב. בטעות משתמשים בזה לכל אחד. ואז העירייה כותבת שהסכך הזה זה לכל דכפין. כאילו מי שרעב יאכל סכך. אבל זה לא נכון. כפין זה רעב. הכוונה, אנחנו מזמינים לסעודה את כל מי שרעב. כל דכפין ייתי ויכול. כל דצריך ייתי ויפסח. יאכל מהקורבן פסח. אבל אני לא מבין. קורבן פסח, אוכלים אותו בחמץ, אתם יודעים. הלו? קורבן פסח אוכלים בחמץ. לא? לא. אינו נאכל אלא בלילה, אינו נאכל אלא בחצות, אינו נאכל אלא למנויו, אינו נאכל אלא צלי, ראשי תיבות בחמץ. בלילה, חצות, מנויו וצלי. אז אם אוכלים אותו רק מנויו, עד מתי אפשר להימנות על הקורבן? עד שעת השחיטה. אחר כך אבוד לך. אז זה העניין של הלך מעניה, זה לחם העוני, אכלו אבותינו בארץ מצרים. עכשיו, כשגומרים את הלך מעניה, דרך אגב עוד מילה אחת, יש מנהג אצל האשכנזים, אני לא יודע אצל הספרדים, איך זה נוהג ללבוש את הקיטל בליל הסדר. כבודו נוהג ללבוש קיטל בליל הסדר? אתה אשכנזי או ספרדי? אשכנזי ולא נוהג? ללבוש קיטל בליל הסדר. לא? וביום כיפור אבל כן. כן. אז לא משנה. המנהג הוא ללבוש, אצל האשכנזים נוהגים ביום הכיפורים, ללבוש בגד לבן כזה, זה נקרא קיטל, וגם בליל הסדר נוהגים. אתם לא? חבד לא? בסדר? גור, חסידי גור למשל, נוהגים רק בליל הסדר ולא ביום כיפור. אבל המנהג אצלנו בכל אופן, גם ביום כיפור, גם בליל הסדר. אבל יש הלכה שקיטל אסור להיכנס איתו לשירותים. למה? כי זה בגד שמיוחד לתפילה. כמו הטלית גדול, אתה בשבת, באמצע התפילה צריך להתפנות, אתה מוריד את הטלית. ציצית, אתה לא מוריד. למה? כי ציצית זה לא בגד שמיוחד לתפילה. הטלית גדול, בגד שמיוחד לתפילה, אסור להיכנס אותו לשירותים. אז שאלו את הרב אלישיב, למה? הרי בליל הסדר גם אוכלים עם הקיטל, אז זה לא מיוחד לתפילה כבר. ענה הרב אלישיב, אכילה בליל הסדר זה לא אכילה. זה תפילה. זה בכלל לא קשור לאכילה. אז מישהו אמר על זה רמז. הפסח אינו נאכל, אלא צלי. הפסח זה לא אוכל, זה תפילה. צלי זה תפילה. זה תפילה, זה לא אוכל. עכשיו, אחרי הלך מעניה, אז שואלים מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה הלילה הזה, כולו מצה, שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבין בין מסובין, הלילה הזה כולנו מסובין. שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, הלילה הזה מרור. שבכל הלילות אנו אוכלים אין אנו מטבילין אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. בזמן בית המקדש היה שאלה אחרת. שבכל הלילות אנו אוכלים בין צלי בין מבושל, הלילה הזה כולו צלי. למה היום לא שואלים את זה? כי היום אנחנו לא אוכלים צלי. ליל הסדר לא אוכלים צלי בכלל, כי אחרת יכולים לטעות ולחשוב שזה הקורבן פסח. אז המנהג הוא לא לשתות, לא לאכול בכלל בשר צלוי בלילה הזה. אז השאלה לא רלוונטית. מצד שני, בזמן בית המקדש היו רגילים בכל הסעודות להסב. אנשים מכובדים אכלו בהסיבה. היום אנחנו בכלל לא רגילים לזה. ולכן השאלה היה רלוונטית היום זה שהלילה הזה כולנו מסובין. ואי אפשר לשאול על צלי, כי לא אוכלים צלי, אז מה תשאל?
הדרוש, בדרוש אומרים שלילה זה גלות. לילה זה גלות. ולכן שואל הילד את האבא, אבא, מה נשתנה הלילה הזה? היה גלות מצרים, היה 200 שנה. היה גלות בבל, היה 70 שנה. מה קורה עם הלילה הזה? הגלות הזאת לא נגמרת, זה כבר 2,000 שנה עוד מעט. לא רואים את הסוף. זה עונה לו האבא. אתה יודע, הלילה הזה, כולו מצא ומריבה. זה הסיבה. כל היום אנחנו רבים אחד עם השני. והיה פעם בפתח תקווה, רב שקראו לו הרב שמואל אונסדרופר, הוא היה רב של קהילת צנז. אז הוא אמר שיש בשבת הלכה שאסור להרבב קמח עם מים. למה? זה נקרא לש. אתה מאחד את ה... אבל מותר לגבל, לערבב, סובין עם מים. כי סובין לא נדבקים אחד לשני. אז אתה יכול לערבב כמה שאתה רוצה, לא עשית כלום. אז הוא אמר אותו הדבר, שבכל הלילות אנחנו היה ככה, אבל הלילה הזה כולנו סובין. לא נדבקים אחד לשני, ולכן הלילה הזה כל כך ארוך. טוב, זה וורט מוסרי. זה וורט מוסרי. הלאה. אחרי מה נשתנה, מתחילים עבדים, היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו השם אלוקינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו בני בנינו, היינו משועבדים, היינו לפרעה במצרים. מה זה אומר שאילו לא הוציא, אז היינו עדיין משועבדים? הקושים כבר השתחררו, לא? אז רק אנחנו לא היינו משתחררים. האביב במצרים כבר היה, אביב, איך זה נקרא, האביב הערבי, כן? ובתוניס גם, ובסוריה גם, ברוך השם, יש הרבה אביב שם. אז למה בדיוק אנחנו היינו נתקעים במצרים? מי אמר לך את זה? רוחנית. רוחנית זה תירוץ אחד, אבל התירוץ הפשוט הוא, מי יודע מה הדבר הכי מזיק שיש בעולם? הכי מזיק, מזיק לאנשים, לבריאות, לכלכלה, לכל דבר. מלחמות. אין דבר יותר גרוע ממלחמות. זה כסף בלי סוף עולה. אנשים מתים, יש אלמנות, יש יתומים, יש נכים. אז למה לא מפסיקים את זה? התשובה היא, כן מפסיקים, בטח, בשביל זה הקימו את האום. מאז שהקימו את האום, אין יותר מלחמות בעולם. כידוע. למה לא מצליחים להפסיק? כל אחד יודע איזה דבר נורא. התשובה היא, לא יפסיק עד שלא יבוא משיח, ויתקיים הנבואה וחיטטו חרבותם לעתים, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. אם לא שהקדוש ברוך הוא יפסיק, לא יפסיק לעולם. אנחנו היום יושבים חכמים. תגיד, למה לא נשתחרר? הנה הקושים השתחררו. אתה יודע מאיפה הגיע השחרור הזה? מהשחרור שהקדוש ברוך הוא שחרר אותנו ממצרים. זה היה פעם ראשונה שהקדוש ברוך הוא שחרר עבדים מידי אדוניהם, ונכנס לבריאה אפשרות להפסיק. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, אז בכלל לא היה יכול להפסיק, ואף אחד לא היה משתחרר. אל תשאל שאלות בכלל. הכל מתחיל מהקדוש ברוך הוא. עשה? יש. לא עשה? אין. זה קראתי במתוק האור, למה? כן, אני, כל מה שאני יודע זה משם. היום הייטק, כמו עבדים תאילנדים. ועכשיו אנחנו ממשיכים ואומרים, ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו זקנים. כולנו יודעים את התורה מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. וכל המרבה לספר, הרי זה משובח. מי אמר שזה באמת ככה? התשובה היא מעשה. מיד מביאים מעשה. מה המעשה? ורבי אליעזר, ורבי יהושע, ורבי עקיבא, ורבן גמליאל, ורבי טרפון, שהיו מסובים בבני ברק, והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. אז הנה לנו ראיה, חמישה תנאים שבטוח ידעו הכל, הם היו תנאים, אבל בכלל מספרים כל הלילה, הנה אתה רואה שכל המרבה לספר, הרי זה משובח. אבל יש כאן כמה הדגשות. דבר ראשון, רבי יהושע היה לוי, רבי אליעזר היה כהן, רבי אלעזר בן עזריה היה כהן.
ורבי עקיבא היה בן גרים. זאת אומרת שכולם, אבותיהם לא היו משועבדים במצרים. כי הרי שבט לוי לא עבד, וההורים של רבי עקיבא בטח לא. ואף על פי כן היו מספרים. אז תראה כמה החובה לספר. זה אומר רבינו אחידו. חוץ מזה. רבי עקיבא, באיזה גיל התחיל ללמוד תורה? 40. בגיל 40. ומי היו רבותיו? רבי אליעזר, והשני? רבי יהושע. רבי אליעזר ורבי יהושע היו רבותיו של רבי עקיבא. רבי אליעזר ודאי. רבי יהושע פתאום עכשיו נכנס לי ספק, אז אני לא בטוח. אבל רבי אליעזר ודאי. מי יושב אצל מי בליל הסדר? הרב אצל התלמיד או התלמיד אצל הרב? יופי. מה הרחוב הראשי בבני ברק? רבי עקיבא. למה? כי כתוב בגמרא שהוא היה הרב של בני ברק. באמת. כך כתוב בגמרא בסנהדרין. הלך אחר בית דין יפה, אחר רבי עקיבא לבני ברק. הוא היה הרב של בני ברק. אז רבי עקיבא זה הרחוב הראשי. עכשיו השאלה, איפה הם היו מסובין? בבני ברק. מי היה שם? רבי אליעזר. אז הרב בא לשבת אצל התלמיד? וזה צריך להיות הפוך. רבי אליעזר הרב של איזה עיר היה? רב של לוד. אותה גמרא. הלך אחר רבי עקיבא לבני ברק, אחר רבי אליעזר ללוד. אז הוא היה רב של לוד. אז רבי עקיבא היה צריך ללכת אליו. מה כולם באו אצלו? התשובה היא, אתם מבינים איזה מסכנים הם היו? הם בשנה שעברה עוד הקריבו בבית המקדש. והגיע פסח ראשון אחרי החורבן. מה עושים עם זה? איך עוברים את זה? כל אחד מאיתנו, כל אחד שיהיה לו הורים עד 120, אבל אבא נפטר, שנה ראשונה שמגיע פסח, כל אחד בא הביתה, לא יודע איפה להסתכל. מה, איפה אבא? עכשיו תאר לך, שנה שעברה עוד היה בית מקדש. הקרבנו פסח, צלינו, אכלנו, כל אחד ידע מה עושים. מה עושים עכשיו? איך אוכלים את זה? מה עוברים פה? מה עושים? הלכו כולם אל רבי עקיבא. למה? כי רבי עקיבא, כשעלה לבית המקדש, יחד עם חבריו, כתוב שהם התחילו לבכות, כי ראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. ורבי עקיבא משחק. למה הוא היה צוחק? אמרו לו, מה אתה צוחק? אמר להם, למה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב ועזר הקרב יומת, עכשיו יוצאים פה שועלים. מה אמר להם? אני בגלל זה אני צוחק. כשאני רואה שהתקיימה הנבואה הזאת, אז אני גם יודע שתתקיים הנבואה של עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. הם חיפשו נחמה, חיפשו תקווה, חיפשו... אז לאן הולכים? אל רבי עקיבא. רבי עקיבא הוא זה שמתו לו 24,000 תלמידים והתחיל את הכל מחדש. אצלו אפשר לקבל נחמה. לכן הם הלכו אצלו. הלאה. אחרי שאנחנו גומרים עם המעשה הזה, אז אומרים לנו שכנגד ארבעה בנים דיברה תורה. למה היא דיברה נגדם? התשובה היא שהיא לא דיברה נגדם. דיברה באדם. הכוונה היא שיש ארבעה פסוקים בתורה שמדברים על שאלות שהבנים ישאלו. הראשון, והיה כי ישאלך בנך מחר לאמור מה זאת. איך זה נשמע לכם השאלה? מה זה? איזה סוג של בן זה? תם. יש עוד שאלה. והיה כי יאמרו עליכם ביניכם, מה העבודה הזאת לכם? איך זה נשמע? למה? למה זה רשע? מה? התשובה היא, קודם כל הוא לא בא לשאול, הוא אמר. והיה כי יאמרו. אם הוא רוצה לדעת, שישאל. הוא לא בא לשאול, הוא בא להגיד. חוץ מזה, עבודה. למה עבודה? למה אתה לא רואה שזה מצוות? דבר שלישי, הוא לא בא לבד, הוא מפחד שיחזיר אותו בתשובה. הוא בא עם החבר'ה, כי יאמרו. כל האחרים נאמר ביחיד, רק אצלו נאמר ברבים. חוץ מכל זה, הוא מוציא את עצמו מן הכלל, השם אלוקיכם. טוב, אז זה הרשע. יש לנו עוד מקום, כתוב, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור. אבל הוא לא שאל, אז איזה בן זה? שאינו יודע לשאול.
כל זה כתוב בספר שמות. בספר דברים כתוב שהבן שלך ישאל אותך מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה. אופה, זה רואה עדות, חוקים, משפטים, זה הבן החכם. אבל יש לי שאלה רבותיי. בציבוריות הישראלית שאנחנו מכירים פה, מי לדעתכם הוא הבן החכם? רב חיים קניבסקי? חכם שלום כהן? מי? מה אתה אומר? הם חכמים. מתי פעם אחרונה הם שאלו אותך? לא נראה לי שזה יקרה בקדנציה הזאת. זהו, גם אותי הם לא שואלים, ובדרך כלל אנחנו שואלים אותם. אז אם ככה, מי זה החכם? התשובה היא רבותיי, החכם זה הבחור הזה שנכנס אליך הביתה עם קוקו ועגיל באוזן, ואומר סליחה, אתם הדתיים, מה אלוקים ציווה לעשות אתכם? מה הוא אמר לכם לעשות בפסח? הוא עדיין מדבר לכם כי הוא עוד לא יודע. אז מה פה החוכמה? שהוא בא לשאול, הוא בא לברר. הוא מסכן קיבל חינוך בצ'יפופו. הוא לא למד תורה, אבל הוא בא לשאול, זה חכם זה. אז מי זה הרשע אם ככה? זה זה שיושב ברדיו ומזלזל ומסני כל היום את התורה ואת הקדוש ברוך הוא על כל העם. זה הרשע. אבל החכם, הוא לא צריך להיות עכשיו למדן. הוא בא לשאול, מה הוא בא לשאול? מה אלוקים ציווה? הלאה. אחרי ארבעה בנים. התם? התם זה זה, התם זה זה, שאפילו לא מבין שיש עדות, יש חוקים, יש משפטים, הוא לא יודע אפילו להגדיר מה חסר לו, מה זה? הוא לא יודע שיש אלוקים שציווה, הוא חושב שאלוקים ציווה את הדתיים. בסדר, אז הוא בא לשאול מה הוא ציווה? אתכם. אבל מה זה? בוא תסביר מה אתה רוצה. זה תם. ושאני לא יודע לשאול, זה אחד ש... תקוע. אנחנו ברוך השם, הילדים שלנו באים לליל הסדר, אתה צריך לחפש מה להגיד להם. הם אפילו לא שואלים, הם שואלים את זה רק כתוב בהגדה. ברוך השם, אצלנו הילדים יודעים, אבל יש כאלה שנבח לא קיבלו חינוך. אז מה? איך הפעם שמעתי דרשה מהרב אורי זוהר, פה בתל אביב? זה היה מעניין. אמרו שהרב אורי זוהר יבוא, הגיעו כולם. אני מדבר על החילונים. הוא בא להגיד שירשמו את הילדים לבתי ספר דתיים. אז ממש, אפילו שהוא כבר 30 שנה, אז כבר 30 שנה, היום זה כבר הרבה יותר. אבל פי כן כולם הגיעו. אז הוא אמר להם, תשמעו, אני, כשהתחלתי לחזור בתשובה, אז הוא אומר, אז אשתי בהתחלה לא רצתה. למה? לא כי אישה רע, חס וחלילה, אישה טובה. אבל מה יכולה לחשוב? אנחנו לא קיבלנו חינוך. אנחנו למדנו בבית ספר חומש, קופיקו למדנו. מה למדנו? אומר, אבל זה לאט לאט, הכל השתנה ברוך השם. אבל בהתחלה, מזה לקחתי את הביטוי צ'יפופו. אנשים לא מקבלים חינוך, לא יודעים מה רוצים מהחיים שלהם בכלל. אחרי ארבעת הבנים, אומרת ההגדה, את התאריך שצריכים לדבר בסיפור יציאת מצרים. יכול מראש חודש, תלמוד לומר ביום ההוא, ביום ההוא יכול מבעוד יום, תלמוד לומר בעבור זה, בעבור זה לא אמרתי, אלא בשעה שיש מצב ומרור מונחים לפניך. גמרנו את החלק הראשון, עוברים למתחילה, עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו שנאמר. בעבר הירדן, ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ויקח את אברהם אביכם מארץ כנען, סליחה, מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, ויתן לו את יצחק, ויתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ויתן לעשיו את הר סעיר לרשת אותו, ויעקב ובנה ירדו למצרים. אז אני רק רוצה להבין, השם לקח את אברהם או שאברהם הלך? התשובה היא, הקדוש ברוך הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים.
אומר הקדוש ברוך הוא, אדם לא הולך מעצמו, אני לקחתי אותו. ואתן לו את יצחק, ילדים לא נולדים לבד, אני נתתי לו את יצחק. כל דבר שנעשה בעולם זה הקדוש ברוך הוא עושה. נו, ואז נתתי לעשו את הר סעיר לרשת אותו, יעקב ובניו ירדו למצרים. מה זאת אומרת נתתי לעשו את הר סעיר לרשת אותו ויעקב ובניו, כאילו, ועל זה אנחנו אמורים להגיד תודה, אה? עשו הלך למלון הילטון בהר עשו, לעשות שם חופש נופש, ואנחנו ירד למצרים שיזרקו לנו את הילדים ליאור, ועל זה צריכים להגיד תודה. סליחה? על מה תודה? ומיד אחרי זה, ממשיכים להודות. על מה? התשובה היא, כתוב במדרש, בשעה שהקדוש ברוך הוא עשה את ברית בין הבתרים, אז הוא אמר לאברהם, אבינו, תבחר לילדים שלך אחד מהשניים. או גיהנום, או שאיבוד גלויות. ואברהם אבינו אמר, אני רוצה שאיבוד גלויות. אני חושב שאם היה שואל אותי, אם הוא היה שואל אותי, כן. אבל לא יצויה, כן, בבחירה הזאת, מה אתה אמור לבחור? גיהנום או שאיבוד גלויות? מה פתאום? לא זה ולא זה. איזה מין הצעה מגונה הזאת? מה זה או גיהנום או שאיבוד גלויות? לא רוצה לא זה ולא זה. התשובה היא, אבל אם לבן אדם יש איזה מחלה, הרופא אומר לו, יש שתי אפשרויות, או שלא נטפל בך, ובעוד חצי שנה תמות, או שנטפל בך, תסבול המון, אבל יש תקווה לאחריתך. מה עכשיו אתה מעדיף? לא אתה, חס וחלילה. מה, כל אדם מעדיף? את הטיפול. לנו היה תרח. תרח זה מחלה ממארת. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אתה מעדיף גיהנום או טיפול? הוא אמר, אני מעדיף טיפול. אז מה עם עשו? עשו נשאר בהר סעיר, לרשת אותו, וזכותו תעמוד לו, לעשו הזה. אבל אנחנו ירדנו למצרים, שאיבוד גלויות, ועל ידי זה נהיינו עם השם, קיבלנו את התורה, ואיפה אנחנו ואיפה הם? אז אני רוצה רק להגדיר מה פירוש איפה אנחנו ואיפה הם. אתם יודעים מתי זה היה ימי הביניים? נכון. אז זה 1400 בערך. בימי הביניים, מה, למה הם נקראים ימי הביניים? למה זה נקרא ביניים? כי זה היה תקופה של חושך. אנשים לא ידעו קרוא וכתוב. חוץ מהאצילים. אנשים לא ידעו קרוא וכתוב. ושתבינו, בימי הביניים, הם שרפו לנו את התלמוד. לנו כבר היה תלמוד. הם שרפו לנו את התלמוד, כשהם עוד ידעו קרוא וכתוב. הם עוד היו על העצים ואכלו בננות. ולנו שרפו תלמוד. אתה מבין מה הרווחנו מהדבר הזה? אנחנו קיבלנו את התורה. העם שלנו זה עם אחר, זה סוג אחר. ועכשיו הוא מתחיל להסביר את כל העניין של ברית בין הבתרים, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו והנה אותם 400 שנה, וגם את הגויים אשר יעבדו דן אנוכי ואחריכן יצאו ברכוש גדול. הוריי ורבותיי, אחרי כן יצאו ברכוש גדול, אחרי מה? אבל יש כאן רמז לעשרת המכות. ואחר יוד יצאו ברכוש גדול. אחרי כן ואחר יוד כן יצאו ברכוש גדול. זה רמז אחד. רמז שני. וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי. זה כל מה שכתוב על זה, נכון? לא כתוב שנעשה להם דם צפרדי הכינים. כתוב דן אנוכי. מה זה כלל שתי אותיות האלה דן? וואו, דם צפרדי הכינים, הרוב, דבר, שכין, מרד, הרבה חושך, מכת בכורות. ולפי דעה אחת זה היה 50 מכות, 200 מכות, 250 מכות, וזה שתי אותיות. אז אומרים המפרשים, אז על הגאולה העתידה, שיש על זה כל כך הרבה פסוקים בדברי הנביאים, איך תראה הגאולה העתידה? אם זה שתי אותיות, תראה מה קרה.
אז כל מה שכתוב בנביאים, בירמיהו, בישעיהו, בתרי עשר נביאים, איזה נבואות כתוב, מה יהיה עם זה? אתם עוד תראו בעזרת השם, עוד תראו. בסיום אני רוצה לשאול שאלה. בסוף ההגדה אומרים, אחד מי יודע, שניים מי יודע. מה הסיפור של השיר הזה? התשובה היא, זה האוצרות של עם ישראל. אחד מי יודע, אחד אלוקינו. שניים, שני לוחות הברית, שלושה אבות, ארבע אמהות, חמישה חומשי תורה. זה הכל האוצרות שלנו. עכשיו, בדרך כלל בן אדם לא מספר מה יש לו בכספת. נורמלי, לא מספרים. אבל אחרי ארבע כוסות של יין, הפה נפתח, הלשון מתגלגלת. ליל הסדר, אחרי ארבע כוסות, מתחילים לספר את כל האוצרות שלנו. יש לנו אלוקים אחד, יש לנו שני לוחות הברית, יש לנו שלושה אבות, ארבע אמהות, חמישה חומשי תורה, שישה סדרי משנה, שבעה ימי שבתה, שמונה ימי מילה, עשרה דבריה, אחד עשר. מה זה אחד עשר כוכביה? החלום של יוסף. 12 שבטיה ו13 מידיה. מה זאת אומרת 13 מידיה? 13 מידות. אתם יודעים שאצל כל הגויים, בכל מקום בעולם, כל המלונות אין בהם קומה 13. אתם יודעים את זה? למה? למה הם פוחדים? התשובה היא בגלל 13 מידיה. 13 מידיה זה שלנו, ומזה הם פוחדים. הקדוש ברוך הוא אחד, אחד בגימטריה זה 13. מזה הם פוחדים. הם לא יודעים, שאל אותם ברחוב, הם לא יודעים למה. אבל שזה התחיל, מפה זה התחיל. 13 מידות של רחמים, זה מתנה שלנו, זה אוצר שלנו, ומזה הם פוחדים. אין קומה 13 בשום בית מלון בעולם. יותר מזה, היו בפולניה רחובות שבבית מספר 13 אף פעם לא גרו גויים, רק יהודים. 13 זה מפחיד. אז כל זה זה האוצרות שלנו. יש לי רק שאלה אחת. תשעה ירחי לידה? זה שאלה כולה. מה פאטמה מולידה פחות או יותר? מה יורישקה? מי? ננסי? כולם מולידות באותו תשעה חודשים, אז מה זה שייך אלינו? סליחה? התשובה היא, אומר דוד, כולנו מתפללים השיבנו אבינו לתורתך. מה זה השיבנו? עומד יהודי אומר, שמע ריבונו של עולם, מתכוון עכשיו ללמוד מסכת בכורות, מסכת קידושין. השיבנו אבינו לתורתך. מה השיבנו? היית שם כבר פעם? אתה פעם ראשונה פותח את הכרך הזה, מה אתה? התשובה היא כן, הייתי שם. בבטן של אמא לימד אותי המלאך את כל התורה. ומה, דין את רייגן, את אובמה, את בוש, הוא גם לימד. לא? אז תישאר אחרי לידה, זה רק שלנו. הסבר שני, למה נסמכה פרשת שמיני לפרשת תזריע? אחרי פרשת שמיני מגיעה פרשת תזריע. אישה כי תזריע וילדה זכר, למה? אומרים המפרשים, כי בפרשת שמיני כתוב מה מותר לנו לאכול ומה אסור לנו. אז כדי להזהיר את האישה שהיא מעוברת, שלא תאכל מאכלות אסורות כי זה ישפיע רע על הילד. אז לכן נשמחה להגיד שאחרי שאתה יודע מה אסור לאכול, עכשיו אישה כי תזריע. לאבא של טראמפ גם אמרו את זה, לאמא שלו. לא. יכולה לאכול מה שהיא רוצה, הכל בסדר, וזה מה שיצא. נו, אז זאת אומרת, גם זה, תשעה חודשי לידה, זה שלנו. מה עוד? אישה גויה גם יודעת מתי היא צריכה להיגמר לה תשעה חודשים? לא, מאיפה היא תדע? אבל אישה יהודיה הלכה למקווה, אז היא יודעת. אז התשעה חודשי לידה זה גם שלנו. ותירוץ אחרון, אמא של משה רבינו החביאה אותו שלושה ירחים. למה? כי הוא נולד בתחילת החודש השביעי. אז היא הצליחה להחביא אותו שלושה חודשים. למה? כי תשעה ירחי לידה.
אז גם זה שייך לנו. יציאת מצרים, משה רבינו, בזכות תשעה ירחי לידה, הצליחו להחביא אותו 3 חודשים. שיהיה לכולם פסח כשר ושמח.